טוב, אנחנו ממשיכים בספר הקדוש שמות מתוך התורה שבכתב, ואנחנו בפרק כף ב'. פסוק י' ח'. אפשר לא לשחוק? פרק כף ב' פסוק י' ח'. כל שוכב עם בהמה מות יומת. ממש סימפטי. אז מה זה קשור פה לפסוקים שלפני כן? מחשפה לא תחיה. מה זה קשור לעניין? כן? אלא זה כנראה קשור למנהגיהם של המחשפים. זאת אומרת, מנהגי הכישוף קשורים לעריות ועניינים שפלים, ולכן אין פלא שאם אתה מוצא מחשפה, תמצא גם את העיוות הזה, וגם תמצא קרוב לזה עבודה זרה. ולכן פסוק הבא, זובח לאלוהים יחורם, בלתי לשם לבדו. למה אתה משאיר את הסקית בפנים? למה? למה? מה זה יתן? למה? למה? כן, זובח לאלוהים יחורם, בלתי לשם לבדו. טוב, כאן צריך להיכנס קצת יותר לעומק של הדברים. על מה הפסוק הזה מדבר? הוא בפשוט מדבר על עבודה זרה, נכון? זובח לאלוהים יחורם. מה זה יחורם? יהרג, כן? החרימם תחרימם, החיתי והאמורי לא תחיה כל נשמה. אז הכוונה, יחורם יהרג. כלומר, מי שעובד עבודה זרה, חייב מיתה. זובח לאלוהים יחורם. בלתי לשם לבדו. אבל לשם ודאי צריך לסבוח. נשאלת השאלה, למה לא כתוב כביטוי הרגילים? כביטוי הרגיל, או זובח לאלילים, או זובח לאלוהים אחרים. למה כאן התורה נתנה תואר שהוא יחסית תואר של כבוד לעבודה זרה, לאלוהים? אגב, שימו לב שמתחת ללמד יש קמץ, נכון? לאלוהים. אתה נמצא בכלל במקום? פסוק י' ח', פסוק י' ט', כן? פסוק י' ט', כן, כן, ברור. זובח לאלוהים, יש שמה מתחת ללמד הראשונה קמץ. מה זה אומר? שזה במקום הידיעה, כן? כאילו כתוב לאלוהים. העברית מקצרת, כשיש למד השימוש והידיעה, היא הופכת את זה ללא. אם זה לפני אות א' או לפני אות ע', הפתח של של הידיעה הופך לקמץ, נכון? נכון? מכיוון שאי אפשר לשים דגש באלף, אז זה נשאר בלי דגש. אז לאלוהים כאילו להאלוהים, נכון? עכשיו, עם זה אנחנו יכולים ללמוד עיקרון כללי בכל התורה כולה, שבכל מקום שכתוב האלוהים במקום אלוהים, יש קונוטציה כלשהי של אלילות. אלוהים זה שמו של הקדוש ברוך הוא, האלוהים שם משותף לו ולהבדיל לעבודה זרה, נכון? לפי זה נוכל להבין למשל את הפסוק, והיא אחר הדברים האלה והאלוהים נישא את אברהם, ויאמר אליו אברהם ויאמר הנני ויאמר קח נא את בנך, נכון? כתוב בעקדת יצחק, והאלוהים נישא את אברהם. מי זה שניסה את אברהם? הקדוש ברוך הוא או עבודה זרה? מה? הקדוש, חס וחלילה, הקדוש ברוך הוא זה שניסה את אברהם. אבל מה אברהם מבין? שמה הוא צריך לעשות ליצחק? לשחוט אותו. זה הייתה כוונתו של הקדוש ברוך הוא באמת? לא, הקדוש ברוך הוא לא התכוון. יוצא לפי זה שייחוס הרצון של שחיטת יצחק לקדוש ברוך הוא, יש מולקולה של עבודה זרה שם. לכן והאלוהים ניסה את אברהם, מובן? ויאמר אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מה כי אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. אם אתה לא תשחט אתה ירא אלוהים. עד כאן מובן?
טוב, אז יש, אפשר להוכיח את זה במספר מקומות בתורה, ויוצאים מזה כמה חידושים. על כל פנים, פה אנחנו רואים בפרשת משפטים, במקום שבו התורה שוללת את העבודה זרה, ואפילו מחייבת מיתה את מי שעובד עבודה זרה, הביטוי הוא ביטוי שיש בו מן הכבוד לאלוהים. מוזר קצת, לא? כאן התורה מסבירה לנו את המקור הפנימי הנסתר של העבודה זרה. מאיפה זה בא עבודה זרה? זה בא מהאלוהים. מה פירוש האלוהים? אלוהים זה לשון יחיד או רבים? רבים. כלומר, בגלל שהקדוש ברוך הוא מתגלה בתור האלוהים, דהיינו ריבוי הכוחות, לכן משום כך יש נטייה להפריד גילוי אחד משאר הגילויים ולעבוד לו לבדו. יוצא שמהו היסוד של עבודה זרה? לקחת אמת אלוהית חלקית, להפריד אותה. זאת אומרת, עבודה זרה זה לא שטויות, זה רק פירוד. מובן? זובח לאלוהים יחורם, כלומר מי שמפריד את האלוהים השונים, בלתי לשם י' כ' ו' כ' לבדו, שהוא הייחוד. לכן אפשר להבין את דברי יתרו שאמר, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. הלאה. אנחנו נראה שיש לפסוק הזה השלכות חמורות בעוד מספר פסוקים. וגר, לא תונה ולא תלחצנו כי גרים הייתם בארץ מצרים. הדבר הזה יפה כשלעצמו, כן? לא יפה להונות, כלומר לצער, גר. אדם ללא הגנה, הוא יצטרף אליך, אל תנצל את חולשת מעמדו. יפה, תורה סוציאלית, נחמדה, טובה, אבל מה זה קשור לזובח לאלוהים יחורם בלתי לשם לבדו? מה זה עושה פה? לא יודעים? מאיפה הוא בא הגר? הוא בא מעבודה זרה, הוא בא מאלוהים אחרים. אז היה מקום להירתע ממנו, לדחות אותו. אף על פי שזובח לאלוהים יחורם בלתי לשם לבדו, בכל זאת וגר לא תונה ולא תלחצנו. כי גם אתם עברתם ברור כזה, כי גרים הייתם בארץ מצרים. מה זאת אומרת להיות גרים בארץ מצרים? כמו שהגר מביא אלינו משהו מהעולם האלילי שלו, כך אנחנו לקחנו ממצרים משהו מהעולם האלילי שלה, והעלינו את הניצוצות משם. מובן? כן, בבקשה, דבר. אני לא הבנתי מילה ממה שאתה אומר, אני לא שומע, אולי תצרח בבקשה. למה הגר? מדוע הגר משוייך לעבודה זרה? מאיפה הגר בא? מארץ אחרת, אבל אם יש ארץ אחרת, אז יש אלוהים אחרים? כי הרי, מי הוא אלוהי ארץ ישראל? תגיד, יש לך תשובה? מה? הקדוש ברוך הוא, יפה. ומי אלוהי חוצה לארץ? מה פתאום? אלוהי הארצות האחרות זה אלוהים אחרים. אז זה כתוב במפורש, כל הדר בחוצה לארץ כעובד עבודה זרה, שנאמר, כי גרשוני היום מהסתפח בנחלת השם, למור לך עבוד אלוהים אחרים. אומרת הגמרא במסכת כתובות, מי אמר לו לדוד לעבוד האלוהים אחרים? אלא שהיה צריך לברוח מארץ ישראל. זאת אומרת שאם הגר בא מארץ אחרת, הוא בא מעבודה זרה, מה הבעיה? זה בהגדרה. מובן? אלא מה זה עבודה זרה? זה גם הקדוש ברוך הוא. אבל זה הקדוש ברוך הוא בצורה זרה. זה עבודת השם, זרה. מובן? לכן מבחינה מקראית, להיות בן לאומה אחרת, להיות שייך לאומה אחרת שאיננה האומה הישראלית, זה עבודה זרה. לכן כשאומרים שיהודי הוא אזרח מדינה פלונית, זה עבודה זרה. בסדר? כן, בבקשה. מדינה
עם המדינה האחרת, הם שומרי שבע מצוות בני נוח. גם לנו זה עבודה זרה. מדוע? בגלל שההשגחה שלהם היא דרך השרים שלהם. שר זה מלאך, כן. המלאכים שלהם. ברור. כלומר, זה עבודת השם, מה שהם עובדים, אבל צורה זרה. אלא מה? אתה צודק, שלעתיד לבוא מתבטלים השרים. מתבטלים השרים, אז... אבל השאלה היא, מדוע אותם עמים שומרים שבע מצוות בני נוח? אם הם מקיימים מצד תבונתם, אז זה עוד לא יפסיק להיות עבודה זרה. כי כל אומה נתונה לתרבות שלה. והתרבות שלה זה אופן מסוים, חלקי של גילוי האלוהות או גילוי צלם אלוהים שבאדם. אבל אם הם מקיימים שבע מצוות בני נוח, כי כך ציווה השם בתורתו על ידי משה רבנו, זה כבר משהו אחר. עוד לא הגענו לזה שאומות מגיעות לזה. אנחנו רואים הרבה גויים שמקיים שבע מצוות בני נוח מהטעם הנזכר, אבל כאומה עוד לא מצא. זה יבוא אינשאללה בקרוב ימינו אמן. טוב, כן. חוץ מאיתנו. האומה הישראלית עובדת את השם, לא באופן חלקי. של כל אחד ואחד. טוב, אבל אנחנו פועלים מתוך כלל ישראל. כלומר, אף אחד מאיתנו לא מקיים מצווה בתור יחיד. כשאנחנו מקיימים מצווה, אנחנו אומרים מילה מאוד, ביטוי מאוד יפה. אשר קידשה נו. במצוותיו וציווה נו. מי זה הנו הזה שהוא ציווה? כל כלל ישראל. כלומר, זה על מנת להימלט מהנקודה שאת מעלה. שמה יש עבודה זרה בעבודת השם שלי? לא, אני מתקלל לכלל ישראל. ומתוך כך יכול לעבוד את השם. כן, זה אומר שכלל ישראל זה, איך אומרת הגמרא, קרקע דקול הבא. זאת אומרת, זה העיר שיש בה הכל. מה את אומרת? יש אנשים שמוצאים את עצמם מן הכלל, נכון. לצאת מן הכלל זה כמו לעבוד עבודה זרה, זה נכון. אין פה חתיכת טישו, משהו. חתיכת טישו, משהו. יש? משהו. משהו. הנה, פה זה מגיע. תודה. תודה. לא יפה לצחוק על חסר אונים. טוב. זה בסדר גם. לא, זה לא אשמתך, זה אשמתה. טוב. וגר לא תונה ולא תלחצנו, כי גרים הייתם בארץ מצרים. עכשיו זה הרבה יותר מובן. כלומר, שימו לב, כן, שלפי התורה, העולם הוא לא חתוך. יהודים מצד אחד, גויים מצד שני. יש אחדות אורגנית. ישראל כלב, והאומות כאיברים. כן? כמו שאמר רב יהודה הלוי, ישראל באומות, כלב באיברים. אי אפשר ללב לחיות בלי איברים. ואי אפשר לאיברים לחיות בלי הלב. מובן? כן. לא נמדת לומר שאמרת שמי שחי בארץ אחרת, חוץ מישראל, הוא עובד עבודה זרה. יש גם יהודים. מה מעש בישראל במשך כל הדורות? כולם היו עובדי הדורות. אתה ייחסת לי דברים שלא אמרתי. שאמרתי שמי שחי בארץ אחרת, חוץ מישראל. לא אמרתי חוץ, אמרתי חוץ מארץ ישראל. ישראל זה שם של מדינה. ארץ ישראל זה שם של טריטוריה. בסדר? אתה מבין איתי? אתה מדבר עברית מודרנית. אז זה שורט את נפשי. מדוע? כי בעברית מודרנית, כשאתה אומר ישראל, ישראל זאת מדינה. מדינה חביבה ואהובה מאוד, שקמה בתשח, ומתקיימת ברוך השם עד היום הזה, לעול מעט. בסדר? קוראים לזה ישראל. אבל לא קראו לארץ הזאת ישראל לפני תשח. הבנת? כן, לפני כן לא קראו לזה ישראל. כן, זה כמו שתגיד שהאינדיאנים חיו בארצות הברית לפני 2000 שנה. הם לא חיו בארצות הברית, הם חיו באמריקה הצפונית. ראיתי? ארצות הברית זה שם של מדינה שקמה אחר כך. לכן, אני לא אמרתי שכל הדר מחוץ לישראל עובד עבודה זרה, אלא מחוץ לארץ ישראל. בסדר? ברור. הבנת את ההבדל בלשון? כן, בטוח? בסדר. עכשיו, שתיקנו, אנחנו יכולים להתייחס לשאלה. כל הדר בחוצה לארץ כעובד עבודה זרה. אתה שואל, מה עם כל היהודים שהיו שם במשך כל הדורות? אז הם עבדו עבודה זרה. זה הגמרא אומרת,
הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה דף ח', ישראל שבחוץ על הארץ, עובדי עבודה זרה בטהרה הם. זה לא אני אומר את זה. זה הגמרא, הקדושה אומרת את זה. וזה נכתב על ידי אמוראים קדושים שחיו בחוץ לארץ. מה אתה אומר? הגאון מווילנה? מה הבעיה שלי? מה, וילנה זה בטח בארץ ישראל, לא? לפי קושתך, מה? בוודאי, מה זה שאלה? אני לא מבין את הקושייה. על מה אתה, כלומר, אם א' פלוס ב' שווה ג', אז מה? המסקנה, אז כלומר זאת הבעיה הרגשית. קשה לך עם זה. אבל למה זה קשה לך עם זה? עד רבה. גדולי ישראל ידעו שהם עובדי עבודה זרה שם. כי אם הם לא היו יודעים את זה, הם היו נבלעים בתוך הקליפה דשם. הם היו נבלעים בקליפה. הרי מה שאני אומר לך זה הגאון מווילנה כותב בעצמו. בפירושו לספרה לצניעותא. כן? הוא מדבר על המצב של היהודי בחוץ על הארץ, הוא מדבר על זה. כן? עכשיו, גם הרשב"א. הרשב"א שאלו אותו, מה פירוש הדבר שישראל שבחוץ על הארץ עובדי עבודה זרה? ואז הוא ענה לשואל, ברשימה של מקורות בתלמוד שאומרים את זה. זה הכל. שמת לב? הרשב"א, גדול האומה, תלמיד הרמב"ן, יושב בברצלונה, שזה לכל הדעות בחוץ לארץ, הוא לא מתבלבל. זה לא בגלל שהוא רוצה להגן על עצמו שהוא יעוות את דברי הגמרא. עכשיו, האמת היא, מאיפה הגמרא לוקחת את זה? תגיד פסוק בשמואל, כן, גרשוני היום מסתפר. אבל בתורה זה כתוב? כן, בוודאי. כתוב בספר דברים. כי תוליד בנים ובני בנים, ונושנתם בארץ, ועשיתם הרע בעיני השם אלוהיך להכעיסו. עידותי בכם היום, כי אבון תובדון מהר מעל האדמה אשר השם אלוהיך מביא אתכם שמה לרשתה. לא תאריכון ימים עליה, כי ישמד תשמדון, והפיץ השם אתכם בעמים, ונשארתם אתם מספר בגויים אשר ינהג השם אתכם שמה, ועבדתם שם אלוהים עץ ואבן אשר לא יאכלון ולא יריחון ולא ימישון, וביקשתם משם את השם אלוהיך. פירוש הדבר מסביר הרבי יהודה הלוי, מה זה שעובדים עץ ואבן? שעובדים בארצות הנוצרים שהם עובדים לעץ, ושל המוסלמים שעובדים לאבן. וביקשתם משם, מה זה משם? את השם אלוהיך. איך מבקשים את השם אלוהיך מתוך עולם של עץ ואבן? בבית הכנסת. בתוך בית הכנסת עובדים את העבודה הזרה הזאת. שהרי יש דברים מאוד מעניינים. הרמב"ן, זה הרמב"ם, כותב בהלכות תפילה, דבר מדהים. הוא אומר שהמנהג בכל ארצות אדום, צרפת, אשכנז וכל ערי אדום, שבבית הכנסת יושבים על ספסלים, ובכל ערי ישמעאל, בספרד ובאפריקה ובמצרים ובבל, יושבים על הארץ. בבית הכנסת. עכשיו אני שואל, למה? האם זה קשור אולי לעובדה שבכנסייה יושבים על ספסל ובמסגרת על הארץ? אולי, תחשוב על זה. כן, זה מה שאני מסביר. זאת אומרת שהמדינה יש לה דרכי עבודת אלוהים משלה, וזה חודר לתוך היהדות. זה בדיוק מה שאומרת התורה, לא? כן, בבקשה. יהודים שמקיים מצוות בחוץ, יש להם שכר? ודאי. יהודי שמקיים מצוות בחוץ לארץ, יש לו שכר ועוד איך. כי בלי קיום המצוות הוא היה הולך לאיבוד. הוא היה מתבולל לחלוטין. אז לפחות הוא שומר על איזשהו קשר כלשהו. מובן? כן, בבקשה. למה אנחנו לומדים את התלמוד הבבלי? כי אין לנו ברירה. התורה עברה דרך הצינורות הצרים האלה, אבל היא הגיעה. כן? התלמוד הבבלי אומר על הפסוק, במחשכים הושיבני כמתי עולם, זה תלמודה של בבל. התלמוד אומר את זה על עצמו, שהוא חושך. עובדה, מה נעשה? כלומר, זה צריך להבין שצרת הגלות זה צרה באמת. זה לא בלוף. זה צרה מטאפיזית.
כן? זה לא סתם שאתה לא במקום שלך, או שיש קוזקים מסביב שעושים לך בעיות. זאת בעיה מהותית. אתה כבר לא עצמך. טוב, לא יודע למה הייתי צריך להגיד דברים האלה שהם כל כך פשוטים וידועים בכל מי שלמד תלמוד. טוב, מה? כן, אפשר להגיד, תורה חלקית. האם על עבודה הזרה הזאת נסכלים? זה מה שאתה שואל. כן. מה? אתה אומר שצריך להיזהר בדיבור. למשל, אם אני אומר על מישהו שהוא המלאקי, צריך מאוד להיזהר, כן? כי אני יכול לגרום שמישהו ייקח את זה ברצינות. כן. כן, אז אני אסביר לך. מה פירוש הדבר שזה עבודה זרה? אני אשאל אותך שאלה בתחום אחר לגמרי. האם לפי היהדות מותר להרוג? להרוג. בגדול. למה אתה אמרת בגדול? כי לפעמים כן, נכון? אז לפעמים אסור להרוג, לפעמים מותר, לפעמים מצווה, נכון? כלומר, שום דבר אתה לא יכול להגיד מותר או אסור באופן מוחלט. אותו דבר לגבי עבודה זרה. יש עבודה זרה שהיא אסורה, שנסכלים עליה. יש עבודה זרה מותרת, ויש עבודה זרה שחייבים לעשות. בואו, אז למשל, לגור בחוץ לארץ, כשאין ברירה, אומר התלמוד, זה עובדי עבודה זרה בטהרה. לכן הם לא נהרגים על זה. נכון? כמו כן, יש לפעמים שהגמרא אומרת שצריך לעבוד עבודה זרה. לעולם יעבוד אדם. עבודה זרה, ואל יזדקק לבריות. מה? אז אחר כך התלמוד מתקן את דבריו ואומר, כשאמרנו עבודה זרה, אין הכוונה ממש, אלא עבודה שהיא זרה לו. זאת אומרת, מקצוע שלא מתאים לך. כי אדם לא מצא עבודה במקצוע שלו, אז אומרים, לך תעבוד בעבודה אחרת, לעבודה זרה. יפה, אז למה התלמוד לא אמר את זה בהתחלה? עד כדי כך שהתלמוד מספר שהנכד של משה רבנו התבלבל בגלל זה, ועבד עבודה זרה כדי להתפרנס. למה התלמוד לא נזהר? למה משה רבנו לא נזהר? זה משה רבנו שאמר את המשפט הזה לפי התלמוד. כי אצל אדם כמו משה רבנו, המקצוע שלי זה עבודת השם שלי. יוצא שאם אני עובד במקצוע לא מתאים, אז אני עובד עבודה זרה. רק שזה עדיף מאשר להזדקק לבריות, שזה עבודה זרה יותר גדולה. כן, להזדקק, לצדקה למישהו אחר, שאני נשלט על מישהו אחר, זה עבודה זרה למהדרין. אבל לעבוד עבודה זרה, עבודה שהיא לא מתאימה לי, זה באמת עבודה זרה. אז אתה מבין שיש בזה מדרגות מדרגות. בסדר? טוב. למשל אמרו גם כן, כל הכועס כעובד עבודה זרה. מסקנה כל פעם שאתה רואה מישהו כועס, קח אותו לבית הדין, יסכלו אותו. נכון? זה לא כך. בסדר. בואו נמשיך. כל אלמנה ויתום לא תענון. יש איסור מיוחד לצער יתומים ואלמנות. מה זה קשור לפסוק הקודם? חלשים. כן, כבר דיברנו על הגר שהוא חלש, אז זה בעקבותיו כל החלשים. עכשיו, ואם זה יתום, מה זה ג'אבר, חזק, לא חלש בכלל, מלא כסף, אלמנה ששולטת על אימפריה כלכלית? בכל זאת, נכון? התורה לא חילקה, מה? אם יתום מפרנס את עצמו, כבר לא יקרה את עצמו. מי אמר לך? לפי ההלכה זה לא ככה. כן. אני מחבר את הדברים שאמרת לפני כמה שבועות, על שחורה ניתנה עם ישראל, זה משוויין. מי עם ישראל שבאמת רחמנים ואחמנים? זה ליתום ואלמנה, אין יותר שם. זה אומר מה זה התעללות. למשל, אתה נגיד מישהו, אתה, כן? אמרת למישהו, לך מפה יא מגעיל. נכון? יש לו יפה, נכון? דבר ככה. ממש לא יפה. איך אתה מדבר? אז אדם שעשה את זה, על איזה איסור הוא עבר? לא תונו איש את עמיתו. לא תונו איש את עמיתו. כלומר, אסור לצער את חברך היהודי, אסור. אמרת לו, לך מפה יא מגעיל, ממש לא יפה. ואם הוא היה יתום, עברת שני איסורים. אז אם יתומים צריך להיזהר במיוחד. בסדר? זה הכוונה. כן.
זה לא קורה אף פעם שיהודי מצייר את חברו. לפי דבריך. אתה חי בחברה ממש אידיאלית. איפה אתה גר? במכון. במכון, טוב. במכון זה גן עדן כזה. אף אחד לא יורד על אף אחד, כולם נחמדים. וזה, כן. אבל אני אגלה לך, יש אנשים, אומרים שיש אנשים מחוץ למכון ש... כן. לא יודע, לא ראיתי, אבל שמוע, צריך לחוש. לשון הרע, לא יודע. כן. טוב, בואו נמשיך. כן. עד איזה גיל אדם נחשב כיתום? עד איזה גיל אדם נחשב כיתום? כל זמן שהוא לא הגיע לגיל 13. אם ענה, תענה אותו. כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע ישמע צעקתו, וחרפי, והרגתי אתכם בחרב, והיו נשכם אלמנות ובניכם יתומים. זה העיקרון של מידה כנגד מידה. עם כסף, אז מה צריך לעשות? במקום לענות את המסכנים, צריך לעזור להם. איך עוזרים להם? עם כסף, תלווה את עמי. את העני עמך. לא תהיה לו כנושה, לא תסימון עליו נשך. לא רק צריך להלוות, גם לא צריך לקחת ריבית. שאלה, מה הצדקה המועדפת? הלוואה או מענק? הלוואה. מה? לא, מענק זה לא טוב. למה? בגלל שזה לא מרומם את האדם. לא מרים אותו ממצבו, זה גם בושה, זה יוצר תלות בינו לבין הנותן. לעומת זה בהלוואה הוא מחזיר. ובינתיים הוא השתמש בכסף הזה כדי לרומם, להרים את מצבו. כן? לפי העיקרון שצריך לחלק חכות ולא דגים. כן? חכה זה עוזר לך להדוק דגים. מה אתה נותן לי דג? כל פעם. כן. לא רק שהוא לוקח הלוואה, נותנים לו הלוואה בתנאי שהוא משקיע את זה בפתיחת עסק ושהוא מחזיר תוך זמן קצוב. מה זה? הוא עובר טיפול רפואי. הוא צריך, לא, הוא צריך שילוו לו את הכסף הזה ושכשהוא יבריא הוא יפתח עסק ויחזיר. זה יותר גדול. יש מקרים, איך לומר, פיקוח נפש מיידי. אבל זה לא טוב, זה לא רצוי. כן? משל למה הדבר דומה? ניקח תחום קצת יותר פשוט. ילד רץ על המדרכה. אבל הייתה קליפת בננה על המדרכה, מסכן. נפל. עכשיו, הילד הזה חבול. דם ודמעות, נזלת, המכנסיים שלו קרועות, החולצה שלו, התיק שלו התפרק, המחברות נפלו לתוך המים, תוך השלוליות, שלא לדבר על הארטיק שלו. והוא צורח, אמא! אמו מגיעה, שומעת את הצרחות האלה, מה היא צריכה לעשות? אם היא לא מבינה כלום בחינוך, היא צריכה לרוץ אל הילד, להרים אותו, לנגב לו את הדמעות, לנשק אותו, להחזיר לו את כל החלקים בתוך התיק, לקנות לו ארטיק יותר טעים, ולהגיד לו, לא נורא חבוב שוק, מחר, היום בערב אני לוקחת אותך לסבתא, וישמע יהיו הוגיות. משהו כזה, בסדר? והוא מבסוט וזה. מה יקרה מחר? הוא ייפול עוד פעם. הוא יוודא שהוא ייפול עוד פעם. תראים את זה, נפילה אחת מה מקבלים? מה יש לך לעשות משהו אחר לגמרי? להגיד לו, קום. קום. אחרי שהוא יקום, ואז הוא פתאום חזר אל הכבוד העצמי שלו, אז עוזרים לו ומכניסים לתיק וכו'. בסדר? ואפילו קונים לו ארטיק. אבל זה צריך להיות מיוזמה שלו. נובן? טוב. אז זה בדיוק ההבדל בין הלוואה לבין מענק. אגב, זה כתוב ברמב״ם מה שאני אומר. הרמב״ם אומר יותר מזה. הצדקה האמיתית זה להלוות
לאדם עשיר שיש לו סכנת התמוטטות לעסקים שלו, שלא יבוא לידי התמוטטות. זה הצדקה יותר גדולה. ויש צדקה של טוב, זה לדאוג למסכנים וכו'. טוב, אם חבול תחבול שלמת רעיך, עד בו השמש תשיבנו לו. מה זה תחבול? מה? למשכן. למשכן, כן? כלומר, נתת לי מישהו הלוואה, אתה אומר לו, רגע, רגע, הלוואה, אבל תן לי משכון. מה יש לך למשכן? יש לי סמיכה. סמיכה? טוב מאוד, תביא את הסמיכה. כשתחזיר את הכסף, תקבל את הסמיכה. אומרת התורה, עד בו השמש תשיבנו לו. כלומר, נכון, מותר לך לקחת את הסמיכה הזאת, אבל שרק ביום לא בלילה. בלילה אתה צריך להחזיר לו. למה? כי כסותו לבדה, היא סמלתו לעורובה, מי ישכב, והיה כי יצעק אליי, ושמעתי כחנונני. תגידו לה, אז מה כדאיות לקחת משכון? יותר מזה, יכול להיות שאני אומר, תראה, אין לי איפה לשים את הסמיכה הזאת, היא תופסת לי מקום. כשאני ישן בלילה, אני צריך אותה, אבל ביום זה מה שתופס לי מקום. קח את זה כמשכון, תביא לי הלוואה. כן? טוב, אז אמר לי פעם יהודי שיש לו תזמורת, הוא אומר שזה רעיון. הוא אומר, אני צריך לפעמים לקחת, אני הרי עובד בחתונות, צריך לקחת את כל המערכת עם הרמקולים, מקומות רחוקים, לדאוג להסעה, אני אתן את זה כמשכון. אני אקח הלוואה, ואז המלווה יצטרך כל פעם לקחת את זה למקום שבו אני עובד. אז מחר זה בקיית שמונה, מחרתיים זה באלת, תביא, תשכח. Okay? מה בעצם יוצא מזה? שלקיחת משכון איננו כדאי. זה דבר שלא כדאי לעשות אותו בכלל, כי צריך להחזיר כל פעם. כן, בבקשה. כן, ברור, ברור. כן, ברור, אם זה משהו שהוא לא צריך, זה משהו אחר. זה מדובר משהו שהוא צריך. אז באמת דבר כזה, אבל אם זה דבר שהוא לא צריך, אז זה גם לא לוחץ אותו כל כך. הרי מה הכוונה של המשכון? אבל אם לא צריך, אבל... שאתה לוחץ אותו. אבל הוא לא צריך נגיד. כן, כן, ברור. למשל, יש לו, אני יודע, יש לו... פלאפון. לא, לא פלאפון. פלאפון הוא צריך הרי. למה הוא צריך? איך הוא יעבוד? הוא צריך, מה? איך הוא ישחק? כן. אבל יש לו, אני יודע, בתוך המחסן שלו, יש לו שני מטילי זהב. זהו. זה אתה יכול לקחת כמשכון, אבל זה לא מלחיץ אותו, מה הוא יעשה עם המטילי זהב? טוב. פסוק כ"ז. עכשיו, פסוק כ"ז הוא מעורר אצלי שאלות. זה דומה קצת לפסוק, פסוק יוטט. אתם זוכרים את פסוק יוטט? זה היה עוד הערב. זובח לאלוהים יחורם בלתי לשם לבדו. מה כתוב כאן? פסוק כף זין, אלוהים לא תקלל ונשיא בעמך לא תאור. זה לא מובן הפסוק הזה. אלוהים לא תקלל ונשיא בעמך לא תאור. כן, בבקשה. אתה אומר לפי רשי, אתה בחור טוב, אורתודוקסי כמו שצריך. כן, אתה אומר אלוהים שזה לא לקלל את הדיין. הדיין נקרא אלוהים, שנאמר עד האלוהים יבוא דבר שניהם. אשר ירשיון אלוהים ישלם שיניים לראהו, מה? יש הרבה משמעויות למילה אלוהים, אבל אחת המשמעויות זה הדיין, נכון? דוגמה שמביאה בפסוק. מה? כן, אתה קורא חצי רשי, יפה, כל הכבוד. מה כתוב בהמשך רשי? אזהרה לקללת דיין. האם אני אמרתי שזה לא אזהרה לברכת השם? זה גם אזהרה לברכת השם. נכון? יוצא לפי רש"י שהאיסור לבטא כללה כלפי מעלה או כלפי דיין, הכל כלול באותו הפסוק. זה לא כל כך פשוט. מה הכריח את רש"י או את חז"ל לומר את זה? שזה כלול באותו פסוק. למה אי אפשר היה להשאיר את זה רק כלפי מעלה? אבל אם אתה אומר שזה כלפי מעלה, אז
אפשר היה להגיד, אלוהים לא תקלל, שזה עזרה על גידוף, על ברכת השם, וגמרנו. למה היה צריך להוסיף את הדיין בדרשה? מה הכריח את חזל לראות את זה בפסוק? מה? לא, אני לא חושב. אני חושב שפשוט הפסוק עצמו. ונשיא בעמך לא תאור. כלומר, אי אפשר להשוות קטן וגדול, ודאי לא את הקדוש ברוך הוא ואת הנשיא, אבל דיין ונשיא זה שני בני אדם. לכן היה צריך להיות, כלומר חזל היו מוכרחים, בגלל זה לכלול במילה אלוהים גם אדם. ואיזה אדם נקרא אלוהים? הדיין. ברור? אז מי שאומר על השופט איזושהי כללה, כפי שמקובל במגרשי כדורגל, אז זה הוא עובר על... זה דומה לזה, כן. ברור הרבה כמורה שמיים, דברים כאלה. אז יש צד של שדם שאתה מתייחס אליו כאלוהים, הדיין למשל, ובכלל זה. כן? מה? כן. אז אלוהים לא תקלל ונשיא בעמך לא תאור. אבל אני לא הייתי כותב ככה. אם אני הייתי צריך לכתוב את התורה, הייתי אומר, השם לא תקלל. י' כ' ו' כ' לא תקלל. כן? כלומר, יש פה משהו שמורה פה על הרמז למשהו אחר. אם אלוהים זה דיין, אז אני הייתי כותב, אלוהים לא תקלל ונשיא לא תאור. אם אני רוצה להוסיף את המילה בעמך, הייתי כותב, אלוהים בעמך. נכון? לא תקלל. ובנה את השאלה שלי? משהו, מה לא... לא הבנתי. מה, דיין גוי? כבר לא לקלל את השופט הגוי, זה מה שאת אומרת. אבל אסור להתדיין בכלל אצל שופט גוי. לא, זאת אומרת, הרי למה שאדם יקלל דיין? למה הוא יעשה את זה? בגלל שהוא פסק לרעתו, נכון? אומר, השופט הזה לא שווה כלום, הוא לא בסדר. כן? אבל השופט הגוי לא שופט אותי בכלל. לכן הסבירות שהפסוק ידבר על התייחסות לשופט גוי, זה שואף לאפס, כי הרי אסור להידיין אצל שופט גוי. לכן כשהתורה רוצה לאסור משהו, היא אוסרת משהו שיש לאדם נטייה אליו. כן? הבנתם את הקושי שלי, כן? לא. מה? זאת אומרת שיש הבדל בין אלוהים ליוד כבבקה. יפה. בפרשת אמור, יש שם תיאור של מי שמקלל. מה כתוב שם? איש איש כי יקלל אלוהיו ונסח את אור, ונוקב שם השם יומת. אתם רואים שלפי פשט הכתוב, התורה עושה הבחנה בין אלוהים לבין השם. אז מי זה האלוהים האלה שמדובר עליהם כאן? אלוהי הגויים בעצם. זה כאילו, אם אני אקח פשט הכתוב, זה לא כתוב בחזל מה שאני אומר לכם. אבל משתמע כאילו שהתורה אסרה לקלל את אלוהי העמים. לכן אני יודע, כתוב כאן, אלוהים לא תקלל, ונשיא בעמך לא תאור. אז אלוהים שלא תקלל כאן, זה אפילו אצל אומות העולם. כן, רש"י מביא לפי הדרשה של חז"ל בגמרא, כן? אני אומר כאן כל פשט הכתוב, לפני הדרשה של הגמרא, אני עוד לא למדתי גמרא, אני לומד עכשיו תנ"ך. מה ההד שזה מהדהד אצל העברי הקדום כשהוא קורא אלוהים לא תקלל? זה אלוהי כל העמים. נכון? גם האלילים. למה שאלה ממשות? זו שאלה. האם יש ממשות שמה או לא, או אין ממשות? מה אתה אומר? ופן תישא עיניך השמיים וראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים, אשר חלק השם אלוהיך לכל העמים תחת כל השמיים. ואתה לא כן נתן לך השם אלוהיך, נביא להקים לך מקרבך. זאת אומרת, מה אומר רש"י, אשר חלק השם אלוהיך לכל העמים? מה זה לכל העמים? אומר רש"י, לאלוהות. כתוב ברש"י. רציתי למחוק, אבל אי אפשר. זה רש"י. נכון? עכשיו, יותר מזה. אתה אומר,
שמה ישראל? השם אלוהי? נו, אומר רשי, השם שהוא אלוהינו ולא אלוהי העמים. עתיד להיות השם אחד לכל העמים. זאת אומרת שההנחה של פשט הכתוב זה שהנהגת האומות זה נעשה דרך כוחות אחרים. אבל לא שהקדוש ברוך הוא אין לו שליטה בזה. הרי מה אומר משה בפרשת עקב? הוא אומר לעם ישראל, כי השם אלוהיכם הוא אלוהי האלוהים. אז מה זה אלוהיכם? למי הוא מתכוון כשאומר חם? עם ישראל. השם שהוא אלוהיכם ישירות. הוא אלוהי האלוהים אצל אומות העולם. ואדוני האדונים. בסדר? כלומר, אצל האומות יש התגלות אלוהית דרך היררכיה של כוחות. אז יש ממשות? מה? נכון. נכון, יש לנו ציווי בארץ ישראל להשמיד עבודה זרה. למה רק בארץ ישראל? כי זה היכלו של מלך. כן, בהיכלו של מלך לא עובדים למישהו אחר. נכון? זאת אומרת, מה אתה רוצה? זה חדש לך קצת, נכון? בסדר, זה חדש להרבה, אבל מה אני אעשה שזאת האמת? זאת אומרת, עכשיו, יוצא כאן שיש איזה מין ציווי כביכול, אבל הוא לא נפסק להלכה. שלא לקלל עבודה זרה, כי לא לקלל את אלוהי העמים אחרים. עכשיו, יש פה דבר קצת תמוע. אני רוצה כאן להביא לכם פרשן קדמון. הלא הוא יוספוס פלביוס. שמעתם על יוספוס פלביוס? יוסף ממתתיהו. היהודי, מה? כן, יוסף ממתתיהו. יוסף ממתתיהו היה אדם שללא שום ספק תורה הוא ידע. הוא אפילו, הרי הוא היה כהן, נכון? והוא אפילו מספר על עצמו, כנראה הוא אומר את האמת, שהוא שרת במקדש, וכבר כשהוא היה בן 16, היו שואלים אותו שאלות בהלכות הקרבת הקורבנות, והוא היה מורה הוראה. כן? כן, זה לא סתם בן אדם, זה אדם שתורה הוא יודע. הוא גם עשה כמה טיולים, בין כמה כתות בישראל, קצת אצל הפרושים, צדוקים, מסיעים, קנאים, הוא היה אצל כולם. הוא מכיר את זה די טוב. מה, הוא עצמו? פעם ככה, פעם ככה. כן? אבל כנראה, בסופו של דבר, החליט להיות פרושי. כן? בכל זאת, היה מהפרושים. אבל היה לו קצת מעברים פה ושם, דתלש פה, דתלש שם, התלבט, הלך לישיבה של זה, לישיבה של זה. כל פעם עשו לו דחיית גיוס פה, שם. הוא גם היה, אגב, אלוף פיקוד הצפון, לא סתם. הוא ניהל את המרד בגליל. זה בן אדם, חד-חד בן אדם. אפשר להתווכח על המדיניות שלו, האם הוא בוגד או לא בוגד. זה נושא בפני עצמו. אבל תורה הוא ידע. למה אני מספר לכם את זה? הוא כתב ספר לא כל כך מפורסם, בשם נגד אפיון. נגד אפיון. או בלטינית, קונטרה אפיו. כתב ספר נגד אפיון. מי זה אפיון? אפיון היה כהן דת, מצרי יווני באלכסנדריה. אותו כהן דת, מצרי יווני באלכסנדריה, כתב ספר נגד היהודים. ספר אנטישמי. ויוספוס כתב נגדו ספר כדי לדחות את כל הטענות שלו. זה הספר האפולוגטי, כלומר של הגנת היהדות, הראשון בהיסטוריה. עכשיו זה מעניין מאוד, כי הוא כותב את זה כשהוא כבר ברומא אחרי חורבן המקדש. כשהוא בעצם שבוי של טיטוס, הוא כותב בתוך ארמונו של טיטוס ספר להגנתה של היהדות. עכשיו, אחת הטענות של אותו גוי הייתה, איך אתם היהודים, אתם היהודים, אתם אנשים רעים. למה? אתם בזים לכל דבר קדוש. אתם מדברים נגד האמונות של כולם, נגד האלים של כולם. זה לא יפה. עד כאן השאלה ברורה. עונה יוספוס. הוא אומר, אני לא מבין, איך אפשר לטעון כאלה דברים עלינו? הלא תורתנו צוותה עלינו שלא לקלל את אלוהי העמים. מאיפה הוא לקח את זה? מפה. לא,
קשור לזה. הוא אומר, הוא יהודי, אתה רוצה. כן, על יהודים, בינינו זה כבר משהו אחר. כן, אבל זה מה שאומר, התורה ציוותה עלינו שלא לקלל את אלוהי העמים. אז קודם כל רואים שככה הוא הבין את הפסוק. גם פילון אלכסנדרוני ככה הבין את הפסוק. עכשיו, יש פה בעיה. אם בזה יוספוס היה מסתפק, הייתי מבין. אבל הוא ממשיך. והוא כותב, אבל איך אפשר שלא לצחוק על אלוהי הגויים? והרי הם כותבים בעצמם עליהם כל כך הרבה שטויות וכל כך הרבה ביזיונות. ואז הוא מביא איזה 15 סיפורים מהמיתולוגיה היוונית, שכולם הם ביזיון לאלים שלהם. אז אחרי שהגויים בעצמם כותבים כאלה דברים, אתם רוצים שלא נצחק? עד כאן דברי קודשו. אבל אז יש לי איזה בעיה. קודם כל, אגב, זה מראה שעד כמה הוא ידע טוב את הסיפורים גם של המיתולוגיה. אגב, רואים שמה שפילוסופיה הוא יודע, כמו זה יהודי של צורה. אבל דבר שלא מובן, אם זה אסור, זה אסור. מה זה משנה אם הגויים בעצמם עוברים על האיסור שלהם? אלא יש פה משהו עמוק, שהיה מסביר הרב יהודה אשכנזי עליו השלום, היה מסביר כך, שיש אצל עבודת הגויים, יש שני סוגי עבודה. השלב הראשון בהיסטוריה נקרא עבודה זרה. אבל העבודה זרה הידרדרה ונהייתה עבודת אלילים. כשזה היה עבודה זרה, בימי קדם, כשהתורה נכתבה, זה עבודת השם. רק מה? צורה זרה, אל תקלל. צריך להבין, יש להם נסיבות מקילות, הם צריכים את זה, זה הדרך שלהם להתקשר לקדוש ברוך הוא. אבל אחרי שהם עושים מזה כאלה שטויות, זה כבר לא עבודה זרה, זה אפילו גרוע מזה. זה עבודת אלילים, זה שטויות. אז על זה צוחקים. בסדר? זה מה שהגמרא אומרת, שלצדנותא דעבודה זרה מותרת, מותר להתלוצץ על עבודה זרה. מובן? כי זה כבר לא זה, זה כבר לא רציני. טוב, כן. אפשר היה להגיד משהו כזה, כן? שמבחינה היסטורית זה היה משהו כזה. הלכה למעשה היום, בשבע מצוות בני נוח, אנחנו מלמדים אותם לא לעבוד שום דבר. שום עבודה זרה. כן, כן, בדיוק. טוב. עכשיו זה יותר מובן, אלוהים לא תקלל, אבל הפשט, ההלכתי של אלוהים לא תקלל, מה שנשאר בידינו, שלא לאסור ברכת השם, כלומר כלפי מעלה, או כלפי הדיין, ונשיא בעמך לא טהור. עכשיו צריך להבין, בואו נתקדם קצת. אלוהים לא תקלל, נאמר שזה נאמר כלפי הקדוש ברוך הוא. מה יכול לגרום לאדם, מה המשמעות של זה שאדם מוציא כללה כלפי מעלה? מה זה אומר על התפיסה שלו את העולם? מה ש? שהוא המרכז, אבל מה יש לו נגד אלוהים? שישתוק, מה? מה? נו, ואז מה? אני חושב שזה דבר פשוט מאוד. הוא פסימי. אם הוא מקלל את מי שברא את העולם, סימן שהוא חושב שהעולם רע. זאת אומרת, העומק של ההזרה הזאת, זה שלא להיות פסימי. זה לא בצחוק. נראים על דברים רציניים. מה השקפת העולם של המקלל? כן? איפה מצאנו אגב המקלל? בפרשת אמור, נכון? למה הוא קילל האיש? למה המקלל שם קילל? מה? לא. שם מי זה היה בכלל? הוא היה בן של שלומית בת דברי למטה דן, ואבא שלו היה מצרי, נכון? ואז, וינצו במחנה בין הישראלית ואיש הישראלי, ויקוב בין הישראלית את השם ויקלל. נכון? כך כתוב. אומר רשי, דבר מתברר, שכנראה אם הם נצו במחנה, כנראה זה קשור למחנה, שרצה לנטות את אהולו בתוך מחנה דן, כי אמא שלו משבט דן. בא לשים את האוהל שלו, אמרו לו אנשי דן, ראיה, זה פה לא של מצרים, אבא שלך מצרי.
אז לך תחפש לעצמך מקום אחר. הלך למשה רבנו, אמר, הם צודקים. אז הוא קילל. מה זאת אומרת? אדם שלא מצא את מקומו בעולם, שולח כללה כלפי מי שאמר והיה העולם. כי הוא לא מוצא את מקומו בעולם. זה המשמעות של המקלל. כן? עכשיו, מה הוא היה צריך לעשות? הוא היה צריך לשאול את משה, מה אני עושה? כיוון שהוא חשב ששייך למחנה דן, מתברר שלא, אז הוא חושב שאין לו מקום בעולם. זה לא נכון, יש לו מקום בעולם, צריך לשאול את משה. בסדר? במקום זה הוא מקלל. זאת אומרת ש... עולה דבר מאוד חשוב, אם אתה מאמין, אתה חייב להיות אופטימי. הייתי אומר אפילו יותר מזה, מה הסימן לכך שאדם מאמין? זה שהוא אופטימי. כי אם אתה לא מאמין, למה אתה אופטימי? בסדר? טוב, אז אם כן התקדמנו, אלוהים לא תגלל ונשיא בעמך לא תאור. מלאתך ודמעך לא תאחר. בכור בניך תיתן לי. כן תעשה לשורך לצונך. שבעת ימים יהיה עם אמו. ביום השמיני תיתנו לי. מה? וואו. מה זה אומר? בואו נתחיל עם פסוק כ"ט, ואחרי זה מתוך כך נבין את פסוק כ"ח. כן תעשה לשורך לצונך. יש לך שור. יש לך צון, שבעת ימים יהיה עם אמו. מה המשמעות? שבמשך שבעה ימים אחרי הלידה אסור לשחוט כקורבן את הוולדות של השור או של הצון, נכון? אבל ביום השמיני תיתנו לי, כלומר מהיום השמיני ואילך אפשר להקריב אותו כקורבן. זה כתוב גם בפרשת אמור, שור או כסף כי יוולד, והיה שבעת ימים תחת אמו, ומהיום השמיני והלאה ירצה לקורבן של השם. מפורש. זאת אומרת, אסור לי להקריב שור וסה, שהוא בן פחות משמונה ימים. עכשיו בוא נראה לפי זה פסוק כ"ח. מלאתך ודמעך לא תאחר, בכור בניך תיתן לי. כן תעשה לשורך לצונך, שבעת ימים יהיה ממו, ביום השמיני תיתנו לי. אז מה זה תיתן לי? בפסוק השני תיתנו לי זה תשחט אותו. אז מה זה בכור בניך תיתן לי? לשחוט אותו, נכון? זה מה שכתוב, לא? לא שומע. מה, את הבן? בן בכור נותנים אותו למקדש? לא שומע מילה. אמור להיות. או שנשחט אותו, נכון? הרי בימי קדם זה הדבר מקובל. אצל עובדי אלילי, הבן הבכור, שוחטים אותו, נכון? כמו ביקורים, היו שוחטים, זה היה... כתוב גם את בניהם ואת בנותיהם, יסבחו, ישרפו באש לאלוהיהם. זה דבר מקובל בברבריות העתיקה. אגב, מי המציא את הרעיון המגעיל הזה? איזה עם? הכנענים. כן? כלומר, הרעיון של הקרבת תינוקות על גבי המזבח, זה רעיון כנעני קדום, זה made in כנען. כן. עכשיו צריך להבין מה מסתתר מאחורי הנטייה הזאת. מסתתר מאחורי הנטייה הזאת, אומר הרב קוק, הרעיון שהאלוהים הוא הכל, וצריך לתת לו את היקר מכל. זה גם הרעיון של עקידת יצחק, נכון? מה אומרת התורה? מה עושים בפועל לבכור? פודים אותו. איפה זה כתוב? בכור בניך תפדה. איפה זה כתוב? בפרשת כתיסה. גם בפרשת התפילין. אבל קודם כל, בפרשת כתיסה זה כתוב. מה ההבדל בין פרשת משפטים לפרשת כתיסה? אם תשים לב, פרשת משפטים ופרשת כתיסה זה כמעט אותן מצוות. רק שאלה ניתנו לפני שבירת הלוחות, ואלה ניתנו אחרי שבירת הלוחות. אז זה כאילו שהתורה אומרת, באופן אידיאלי... בכור בניך תיתן לי, כפשוטו, אבל למעשה, תפדה. כלומר, צריך להבין מה המשמעות של פסוק כשבשעה שהוא נאמר, לבין משמעות הפסוק שאנחנו לומדים ממנו הלכה. אז תסתכלו ברש"י, מה אומר רש"י? בכור בניך תיתן לי,
לפדותו. אבל מאיפה רש"י יודע את זה? הוא יודע את זה בפרשת כי תישא. כלומר, מבחינת השומע הראשון, כשבני ישראל שמעו את זה, האמת היא שהם לא הספיקו לשמוע את זה, כי איפה משה שומע את כל זה? בהר סיני למעלה. הוא מעולם לא הביא את הפסוק הזה לבדו לבני ישראל. הוא הביא להם גם את הפסוקים של פרשת כי תישא. בסדר? כן. אני לא שומע. פרק י"ג, שם נאמר. כן, בפרק י"ג זה גם כתוב, כן, בכור בנה יפדה. יש רק בעיה אחת, שמה שכתוב בפרק י"ג, אני לא יודע מתי זה נאמר למשה. פרשת קדש והיה, נכון? זה אתה לא יודע, כלומר אין אינדיקציה בטקסט שמה מתי משה אמר את זה. בסדר? טוב, מה? אני לא שומע. הרב קוק אומר שהרעיון של עבודת המולך שהיה אצל עובדי עבודה זרה הייתה תפיסה ברברית של נקודה אמיתית, שהאלוהות זה המוחלט ולכן נותנים לו את היקר מכל. אבל מה, הם לא הבינו שלא כך רצון השם, מכל מיני סיבות שצריך ללמוד אותם. אז צריך להבין שאינטואיציה מקורית תחת גלי האשפה של הברבריות של אותם הימים היה שם משהו. בסדר? טוב. כן. האם אני יכול להרחיב יותר בעניין המצוות שניתנו לפני ואחרי? בוודאי, אבל לא עכשיו, כיוון שהגיע המבזק. שלום.